טוב, אנחנו באיזה קומה? באיזה קומה הייתי? 84. אנחנו בקומה 84, בבניין שאכלנו בו, בקומה 77. שימו לב איך זה מסתובב. בעוד מעט אני אראה לכם את ה-view. אתי, הנהדרת שלי, מדריכה לילה ולילה. אני אוהב אותך. שימו לב מה קורה פה. וואו, בנקוק לפניכם. ארומה. איזה יופי. מה זה אני מתלהב? כרגיל.